לא יכולה לדעת חברים. זה מטורף. לא, בגלל לא יגידו. הם הכי לא מתאים שיש בעולם. מה קורה? תמליך את הפלאפון! זה לא כל החזק הזה. טוב, אז תתקשרי אליי אחרי זה. פעל ומיכל זור. יואו, אני בשוק. אומייגאד, הוא לא נשבע. רק הפלאפונים של נוקי נוקי לא יכולים להישבים. איזה פלאפון קניתי. מה, נוקי נוקי? כן, תקשיבי, מקודם דיברתי, ואז נעם אמרה לי משהו, עזבי מה שהיא אמרה לי. פשוט נפל לי, והנה, כאילו כלום, הוא עדיין זה. שמעתי, וואו, אמא שלי קנתה אותו, המוזיקה, וואו, את לא מבינה, ברמה של קריוקי. עזבי את המוזיקה, הכיסוי, אני פשוט אמרו לי 70,000 כיסויים, אמרו לי, תפרי מה שברתי, איזה משלם. אני שמעתי שגם אפשר לעצב את הכיסוי שלי, וזה בא עם הטלפון. קניתם את הנוקי נוקי, כי הוא כזה מתקי!